עירובין דף קוף ג' אומרת המשנה חותכין יבלת במקדש אבל לא במדינו ואם בכלי כאן וכאן אסור מדובר בבהימה שיש בה יבלת יבלת זה מום שלא מתיר להקריב אי אפשר להקריב עם מום כזה הצריכים לחתוך את היבלת אז מותר בשבת לחתוך את היבלת במקדוש אבל לא במדינו למה? לחתוך ביד לחתוך יבלת זה איסור דאורייתא למה? איסור שגוזז את הצמר אבל אם הוא חותך ביד שזה שינוי זה רק איסור דרבנן לכן במקדש מותר במדינה אסור ואם בכלי כאן וכאן אסור איסור דאורייתא ורמינו משנה בפסחים שם כתוב לגבי קורבן פסח הרכבתו להרכיב את הפסח על הכתפיים זה טלטול והבאתו מחוץ לתחום וחתיכת יבלתו שלושת הדברים האלה אין דוחים לא דוחים את השבת רב לזר אומר דוחים אז מה כתוב כאן שחתיכת יבלת לא דוחה שבת זה קושיה למשנה שלנו אומר את האמר רב לזר מרבי איסי בר חנינו כל אחד מהם אמר תירוץ שונה אחד אמר הו והו בלחה שהיבלת לחה שיש איסור לתלוש אותה. ולא קשי, כאן ביד, המשנה שלנו שמתירה זה רק ביד. והמשנה בפסחים שאוסרת מדובר בכלי. ובכל אופן רב לזר בכלי מתיר, כי רב לזר סובר שמכשירי מצווה דוחין את השבת. ואחד אמר, תראו צחר, הו והו ביד. אז למה המשנה בפסחים אוסרת? הו בלחה, לא קשה, הו בלחה. מכיוון שזה לך ואפשר היה לעשות את זה מאתמול, זה שבות גדולה, לא יתירו אפילו במקדש. המשנה שלנו מדברת ביבשה. שזה בין כך כבר כמעט תלוש. מותר. שואלת הגמרא, או למען דאמר שהוא תראה צהו ביד או בכלימה, איתם אלו אמר, הו בלחה או ביבשה. אומרת הגמרא, אמר לך יבשה, אפילו בכלי נמי שר. מה איתה אמה? יפרוך יפרך, זה כבר נחשב תלוש, זה לא נקרא שהוא תולש משהו. טוב, ולמאן דאמר הו בלחה והו ביבשה, למה הוא לא רצה לתרץ הו ביד או בכלי? אמר לך, בכלי? זה שאסור בכלי, לא צריכים משנה בפסחים. הותנן אצלנו, אם בכלי, כאן וכאן אסור, למה היו צריכים לכפול את זה במשנה שם? ואידך מה הוא יענה? עד הקטן יתם שקבע יפלוגי רב לזר ורב אונו הוא רוצה להביא לך שרב לזר חולק ואידך מה אמרת? שחתיכת יבלתו מדובר בכלי שזה איסור דאורייתא לא, הוא לא מקבל את זה למה? דום ידע הרכבתו והבאתו מחוץ לתחום קטני שהם איסורים דרבונו למה? להביא דבר מחוץ לתחום זה דין דרבונו ולהרכיב בעל חי חי על הכתפיים אז אנחנו אומרים חי נושא את עצמו אז למה אסור לטלטל איסור דרבונו ואידך הוא יענה לך לא הרכיבו זה איסור דאורייתא כי הוא סובר עוד לא כרב נוסן דאמר החי נושא את עצמו אבל אתו מחוץ לתחום זה גם איסור דאורייתא כמו שיטת רבי עקיבא בסויטו דאמר תחום אין דאורייתא אז גם חתיכת יבלתו מדובר בכלי דאורייתא. מוסיף רבי יוסף, כתוב שם בהמשך המשנה, אומר רבי אליעזר, קל וחומר. הוא אומר השחיטה שהיא משום מלאכה, דאורייתא. דוחה את השבת, אילו שהיא משום שבות, אין עוד דין שידחו את השבת. אז מפורש כתוב שם, שהרכבתו, הבאתו וחתיכת יבלתו זה איסורים דרבונו. אז אם כן מדובר ביד ולא בכלי. אלו אומר רבי יוסף, הו והו ביד. ואם לא, אם לא נרצה, לא נרצה לתרץ כאן בלח או כאן ביבי שור, כי נגיד שיבי שור אפילו בכלי מותר, זמן לתרץ. ושבות דמקדש במקדש, יתירו. שבות דמקדש במדינה, לא יתירו. יש הבדל בין כל הקורבנות, שאיפה בודקים אותם? בבית המקדש. זה שבות דמקדש במקדש, יתירו. אבל המשנה בפסחים מדברת על קורבן פסח. איפה בודקים קורבן פסח?
בודקים בבית לפני שעולים לירושלים. אז שבות במקדש במדינה לא התירו. לכן ביד אפילו דרבונו נסור. טוב, יוסי ואבייה וקומה לא שמייתם, איס ורב ספרה לאבייה שאל אותו קושיה. עמדנו למעלה, היה קורא בספר על האיסקופה, ועכשיו הגמרא מבינה שהאיסקופה זה רשות היחיד, ולפני האיסקופה יש רשות הרבים, ונתגלגל הספר מידו לרשות הרבים. אז כיוון שהוא עדיין מחזיק את קצה הספר ביד, גוללו אצלו בחזרה. איזה איסור זה להחזיר בחזרה את הספר מרשות הרבים לאיסקופה? זה איסור דרבונו. כי אם תתיר לו להחזיר, שמה גם כשזה ייפול לגמרי הוא יחזיר. אז למה כאן התירו? כיוון שספר זה דבר קדוש, כבוד הספר. נו, אז אם כן, אוכל דשבות דמקדש במדינה הוא, ולא גזרינם דיל מנפיל ואתי לאיסויה. אומרת הגמרא, דוחה הבאי, ולאו הוא קימנה באיסקופה קרמלית? ורשות הרבים עוברת לפניה? בכלל לא מדובר ברשות היחיד לרשות הרבים. מדובר בין קרמלית לרשות הרבים. שאז מה? כיוון דאיגודו בידו, אפילו שבות נמלק. אם זה ייפול לגמרי מיד והוא יביא את זה, הוא יעבור על איסור דרבונו. אבל כיוון שזה עדיין תפוס לו ביד, אין אפילו איסור דרבונו. יש לנו הלכה שאסור לצלות בשר, בצל וביצה ביום שישי, אלא כדי שיצולו מבעוד יום. כי אם ניכנס שבת וזה עוד לא יהיה צלוי, שמה יחטא בגחלים. אבל מה כתוב? משלשלים את הפסח לתנור עם חשיכה. אם שחטו את הפסח ביום שישי, אז מותר לשלשל אותו לתנור לפני שבת. אפילו שהוא לא יספיק להיצלות לפני שבת. ואוכד ישבוז דמי קדוש במדינו, ולא יגזרין אין שמה יחטא בגחלים. ישתיק. בא אלוהנו. כי עושה לקמי לרבי יוסף, אמר לי, אוכי, אמר לי רב ספרי. אמר לי, אם הייתם לו לתישנה לבני חבורה שמתעסקים בכל שמזריזים מהם, הם בקיאים בהלכות. והבעיה, כהנים זריזים אינם רינה, כי לא היו מכניסים כהן לעבודה לפני שהוא ידע טוב את ההלכות, אבל בני חבורה זריזים מהם, זה לא אמרינה. כל יהודי חייב בקורבן פסח, אז יכול להיות בני חבורה שלא יודעים. רוב אומר, רב לזרי, דאמר מכשירי מצוות דוחין את השבת. אז למה הוא אומר אין דוחין את השבת? דקאמו דאומוי דרבי אליעזר, דקאמו דאפשר לשינוי משנין. ככה, המשנה בפסחים מדברת ביד, ומי זה תנקמה בפסוחים? זה חכמים. ורב לזר אומר דוחים, למה? כי מכשיר המצווה דוחים את השבת אפילו בכלי. אז למה במשנה שלנו הוא אמר ביד ולא בכלי? אומר לך רב לזר ככה, מתי אני מתיר מכשיר המצווה? כשאין ברירה. אין ברירה, אני מתיר מלוך עוד אור אייסר. אבל כשיש אופציה לחתוך ביד, לא מתיר. אז גם רב לזר בפסוחים שאמר דוחין, מה זה דוחין? ביד, לא בכלי. אם אתה יכול ביד, למה תשתמש בכלי? עכשיו, זה חידוש גדול מאוד שרוב אומר בדעת רב לזר, שכמה עוד אפשר לשינוי המשנים, צריך מקור לזה. אנחנו תמיד יודעים שרב לזר סובר מכשירי מצווה דוחין. אז הגמרא של תמאי, מה המקור לזה? מביא הבאי רוב ההוכחה. איתנו, כהן שעלתה בו יבלת, עכשיו יש לו מום והוא לא יכול לעבוד, חברו חותכה לו בשיניו. לחתוך יבלת בשיניים זה שבוס קל, מותר. מדייק את הגמרא, שתי קולות יש כאן, בשיניו אין בכלי לא, ודווקא חברו אין, אבל אי הוא בעצמו לא. עכשיו, במסכת שבת נחלקו רבונו ורב לזר. אותם רבונו ורב לזר שנחלקו במכשיר עם מצווה, נחלקו בעוד דבר. אדם שחותך את הציפורניים זו בזו, נוטל ציפורניו זו בזו, בידיים,
או בשיניים. רב לזר אומר, חייב חטוס. זה מלאכה גמורה. וחכמים אומרים, לא חייב חטוס, אסור מדרבונו. כל זה כשהוא עושה את זה לעצמו. אז הוא חותך טוב. אבל אם הוא חותך ציפורניים לחברו, גם רב לזר מודה שאין חיוב חטוס. אז שאתה אמרה, מי זה הברייתא כאן? מה? אילי מרבונו. שמה? שהם סוברים שתמיד אפילו לחתוך לעצמו בידיים זה לא איסור דאורייתא. ובמקדש כבון דאמרי רבונו בעל משום שבוס. תמיד לחתוך את הציפורניים, את היבלת, זה רק איסור דרבונו. הוכי שבמקדש התארנו שבוס. מה לי הוא? מה לי חברו? למה רק חברו? למה שהוא לא יוכל יהיה לחתוך לעצמו? אל עולם, אתה חייב להגיד שמי זה הברייסה כאן? רב לזר. ואמר באלמה, חייב חטוס. אז לכן, אם הוא יחתוך לעצמו ביד, זה איסור חמור. זה איסור חטוס, עדיף שחברו יחתוך לו. אז אתה רואה מפורש, שרב לזר שסובר שמכשירי מצווה דוחין שבת, הנמילה, כשאין ברירה. אבל אם יש אופציה לעשות בשינוי, עדיף לעשות בשינוי. ואוכי, אף אגב, דמכשירי מצווה דוחין שבת, אז כמה דו אפשר לשינוי, ומשני הנה. אומרת אמרה, לא, אולי נדחה. לא, אלום רבונון. ולמה חברו? סתם מדובר פה בבעיה טכנית. היא עלתה בקרסו שהוא מגיע לשם, וכן היה משום מותר לו לחתוך. אחרי במעסקין הרגון שעלתה לו נשיכה בגבו, ובצילי ידיו שהוא לא מגיע לשם, די הוא לא ימוציא שוקי לו, ולכן כתוב חברו, אבל באמת זה לאו דווקא. טוב, הולכת עכשיו הגמרא להוכיח. אומרת כך, והיא רבונו, שתי הוכחות יש לנו, שתי דינים רבונו צריכים ללמד אותנו כאן. דין אחד, תדע לך, מה שהתירו זה רק מלאכות רבונו. מלאכות דאורייתא לא נדחים בשבת. מכשירי מצווה לא דוחים מלאכות דאורייתא. זה חידוש אחד. אבל שחדשו לנו עוד חידוש. וככה. איך אנחנו דיברנו? על לחתוך בשיניים. למה לא דיברנו על לחתוך ביד? היא רבונו, נשקלני עלי ביד, שהם יגידו שיכול לחתוך את זה ביד, ואז מה נרוויח? עוד חידוש. רב לוזור שם במסכת שבת, על המחלוקת שרבי אליעזר לחכמים, אומר המורה רבי אליעזר, שכל מה שהם נחלקו זה ביד. אבל אם הוא חותך בכלי, גם חכמים מודים שזה חיוב חטוס. אז אם כן, אם רבונן היום אומרים מותר לחתוך ביד, אז הייתי אומר, רגע, מה ההבדל בין יד לכלי? יד זה איסור דרבונן, זה מותר, אבל כלי אסור, למה כלי? זה איסור דאורייתא. מחלוקת ותפשוי דרבי אליעזר, דאמר רבי אליעזר. מחלוקת ביד, אבל בכלי דברי הכל חייב. אבל עכשיו שכל מה שרבונו מתירים זה רק בשיניים, אז אני אומר לעצמי, רגע, וביד שזה איסור דרבונו הם לא מתירים, אז אולי הם גם סוברים שבכלי זה איסור דרבונו ואף על פי כן לא מתירים. טוב, אז מזה שהמשנה לא נתנה כזה ציור, סימן שזה לא חכמים. שאתה אומר, רגע, ולתאמיך לרבי אליעזר נמי תשאל את אותו שאלה, לשקלני עלי ביד, למה בשיניים? אומרת אמרה, לא, לפי רבי אליעזר יש חילוק, למה? מה אמר? שרבי אליעזר סובר שמכשירי מצווה דוחים, אבל כמה שאפשר לשנות, ולמעט מהאיסור, משתדלים למעט. אז לכן, למה לחתוך ביד? אפילו שיד זה איסור דרבונון, אבל זה איסור דרבונון חמור. אם אתה יכול בשיניים שזה איסור דרבונון יותר קל, עדיף. בישלמה, היא אמרת בישלמה רבי אליעזר היינו דגזר יד אותו כלי, אלא היא אמרת רבונון נשקלני עלי ביד, כל האיסורים דרבונון מותרים, ולא מצאנו חילוקים ברמות האיסור. ותו לא עמידי, ממילא יש לנו הוכחה מוחצת שגם רב לזר שסובר שמכשיר עם מצווה דוחין, כמה עוד אפשר לשינוי משנים. אומרת המשנה, כהן שלקה באצבעו
והוא לא יכול לעבוד ככה עבודה, זה לא יפה. קורך עליה גמי. אפילו שהגמי מרפא, לא אכפת לי, הוא צריך את זה לצורך העבודה. במקדוש, אבל לא במדינו. אם הוא שם את הגמי להוציא דם מהמכה, לא לצורך העבודה, כאן וכאן עשו. גם במקדוש לא יתרנו שלא לצורך העבודה. אומר רב יהודה בריידר רב חייל, לא שם אל הגמי. אבל צלצול קטן, איזה מין בגד קטנטן, אסור לשים על היד. למה? ויתור בגודים. הכהן צריך ללבוש רק את ארבעת הבגדים. כותונת, מכנסיים, אבנת ומגבעת. לא יותר, אם הוא שם צלצול זה בגד. רבי יוחנן אמר, לא אמרו יתור בגדים אלא במקום בגדים. לשים שתי חליפות, שתי חגורות. אבל שלא במקום בגדים לא אבי יתור בגודים. מי לובש בגד על האצבע? שואלת הגמרא, עזוב את היתוב גולים, וטיפוק להם משום חציצה, זה חוצץ לו בעבודה. אומרת הגמרא שהוא שם את זה ביד שמאל, וכהן עובד בימין. הנה נה בימין, משולוי במוקם עבודו, על גב היד. הוא פליג על הרובה. דאום הרובה, רבי יוחנן עכשיו שהבאנו חולק על רוב. דאום הרובה, אומר רב חיסדא. במקום בגדים, אפילו נימה אחת חוצצת מצד חציצה. שלא יהיה במקום בגודים. אז אם זה בגד של שלוש על שלוש, חוצצות, מה הכוונה חוצצות? זה נחשב ייתור בגודים. פחות משלוש על שלוש אינן חוצצות. אומרת הגמרא, הדין הזה של רובה בשם רב פריזדה, עד רב יוחנן ודאי פליג, כי הוא אומר שלא במקום בגודים אין ייתור. עד רב יהודה בריידר רב חייא מיני מפליגה, כי הוא אמר אפילו צלצול קטנטן, זה ייתור בגודים. עומד אמר לו, שיינה, צלצול קטן, דחושי. הוא כבר יש לו שם בגד. זה נוסח אחד. לשנחי, הנה אמרה לו, אומר רב יהודה בריידר רב חייא, לא שענו אל הגמי, אבל צלצול קטן חוצץ, מה הכוונה חוצץ? זה ייתור בגודים. אז עד כאן אין שינוי. רב יהודה בריידר רב חייא זה אותו דבר. עכשיו מתחיל השינוי. רבי יוחנן אמר, לא אמרו חציצה בפחות משלוש על שלוש, אלא במקום בגדים. אבל שלא במקום בגדים. אם זה בגודל של שלוש על שלוש, חוצצות. פחות משלוש אין חוצצות. והיינו דרוב, אומר רב חיסדא. אומרת הגמרא, אולי נגיד שכמו שרבי יוחנן חולק על רבי יהודה בריידר רב חייא וסובר שצלצול קטן זה לא ייתור בגד, אולי גם רוב וחולק. למה פליגה דרב יהודה בריידר רב חייא? אתה אומר, לא, לא, לא. שיינה צלצול קטן דחשי. שאתה אומר, עולה רבי יוחנן שגם צלצול קטן זה לא ייתור. למה המשנה דיברה על גמי? דשמינה גמי לשמינה צלצול קטן, שאפשר לחשוב שהוא בגד, תשמיע שזה לא ייתור בגודים. עונה אותה גמרא, לא, הוא רוצה להשמיע חידוש יותר גדול. מילתי אגב, הוא רקומה שמלון דגמי מעשה, ואף על פי שהוא מרפא, מותר לכהן להניח אותו על אצבעו בשבת.